רבים יתארו מפגש עם נחש כאחד מהפחדים הגדולים ביותר שלהם. אבל, למעשה, מתוך 42 מינים של נחשים בישראל, רק 9 ארסיים ורובם חיים בדרום הארץ בלבד. אלה הם הנחשים הארסיים המצויים בישראל. הצפע הארץ ישראלי המצוי הוא הגדול, הנפוץ והמסוכן שבנחשי ארצנו. צבעו נע בין חום אפור לשחור מוקלט, על גבו דוגמת מעוינים וראשו משולש ורחב מגופו. אורכו המקסימלי הוא 1.35 מטר, והוא חי מקו באר שבע צפונה, בכל סוגי הקרקעות. חשוב לדעת, לעתים מבלבלים בין הצפע וזעמן המטבעות בגלל שהם דומים חיצונית, אבל הזעמן לא מסוכן לאדם ואף מועיל בהדברת מזיקים. צפע החרמון הוא נחש בצבע שנע בין אפור כחלחל לחום, על גבו סימנים רוחביים כהים. ראשו משולש והוא מגיע עד לאורך של כ-80 סנטימטרים. שימו לב, מדובר בנחש המצוי רק באזור החרמון ורמת הגולן. הפטן השחור המצוי הוא נחש שחור, אחיד, מבריק וראשו רחב במקצת מן הצוואר, שטוח ועבה. אורכו המקסימלי הוא 1.30 מטר והוא מצוי במדבר יהודה, בקעת ים המלח, הנגב והערבה. FM מגוון לרוב יהיה בצבע חום בהיר. על גבו כתמים בהירים, ראשו משולש ונבדל מגופו ואורכו מגיע עד כ-80 סנטימטרים. ה-FA הוא נחש מדברי, לכן בארץ הוא מצוי ממרגלות הגלבוע בצפון, דרומה לאורך הבקעה, במדבר יהודה, בנגב ובערבה. החן גדול הוא נחש בהיר ורחב גוף המתקדם בזחילה לוליינית הצידה. ראשו משולש ורחב, צבעו העיקרי חום חולי, על גבו כתמי רוחב חומים והוא מגיע עד לאורך של כ-75 סנטימטרים. האחן מצוי בערבה, מאזור חצבה, דרומה עד לאלת. אחן החרטומים, כבד הגוף, נע בזחילה לוליינית המזכירה את האות S. יש לו ראש משולש המאותר בקרניים גדולות. אורכו מגיע עד כ-75 סנטימטרים, וצבעו נע בין חום צהבהב לאפרפר עם כתמים חומים. האחן המקונן מצוי בחולות מערב הנגב, בעיקר לאורך הגבול עם מצרים. אחן קטן הוא ובכן הקטן בנחשים הארסיים בישראל. הוא מגיע לאורך של כ-45 סנטימטרים בלבד. צבעו אדמדם חום עד צהוב חולי עם נקודות חומות לאורכו. אצל הנקבות הזנב עשוי להיות שחור. האחן מצוי בחולות הנגב המערבי. צבעו של השפיפון חום בהיר. על גבו כתמים מלבניים כהים מן הרקע, ראשו משולש ומעל עיניו בליטות בצורת קרניים קטנות ואבות. אורכו מגיע ל1.30 מטר והוא מצוי במרכז הנגב והערבה. צפעון שחור הוא נחש שחור, מבריק ואחיד. עיניו שחורות וקטנות, ואורכו הוא לרוב כ-60 סנטימטרים. חשוב להבחין שראשו משותח ואינו רחב מצווארו, בשונה משאר הנחשים הארסיים בארץ. הצפעון מצוי מהגלבוע בצפון, לאורך הבקעה, מדבר יהודה, מרכז הנגב והערבה. אז זכרו, גם אם זה נראה כמו נחש, זוחל כמו נחש ומפחיד כמו נחש, זה לא חייב להיות נחש ארסי.